תושבי הצפון כבר חיים את המציאות הזו בשגרה. כמה שעות אחרי שצהל מדווח על חיסולים בלבנון, מגיע ירי כבד על הצפון בתגובה. זו שגרת החיים שם בגליל ובגולן. הבוקר זה קרה ב6:30, והפעם התוצאות היו קשות. חיזבאללה משגר כתבמי נפץ מתאבדים לשני מוקדים. האחד לאזור שבין העריה והקו, והשני לאזור הגליל המערבי. בשני המקומות צהל שוב נכשל במשימת העירות, ביער הנופל כלי הטייס וגורם למותו של גשש בחטיבה 300. רב נגד מחמוד אמריה, מאבטין, ולפציעתו הקשה של קצין צהל נוסף. למרכז הרפואי לגליל הגיעו בשעות הבוקר 4 פצועים מהאירוע ביערה. פצוע אחד במצב קשה, עבר מספר ניתוחים וכרגע מאושפז במחלקה לטיפול נמרץ כללי. מצבו מוגדר קשה, אך לא נשקפת סכנה לחייו. 3 נפגעים נוספים, נפגעי שאיפת עשן, הגיעו למיון ושחררו לאחר בדיקה וטיפול. בצהל אומרים כי הופעלה אזעקה במרחב, ובודקים מה הייתה פקודת ההתגוננות שם, והאם יש לקחים להפיק. בתגובה צהל תוקף היום שורה של מטרות טרור בדרום לבנון, ומחסל חוליית מחבלים של חיזבאללה במרחב חולה. חיזבאללה מדווח על 2 הרוגים, ובצפון מבינים, התגובה תגיע בדיוק כמו זו של הבוקר, כמו שגרת החיים שלהם, בחודשים האחרונים.